שלום, ברוכים וברוכות הבאות לעוד סרטון של פריסה שבועית בערוץ שלי. מי שלא מכיר אותי, נעים מאוד, אני פרי הלב, אני קוראת בקלפים, מתקשרת ומורת דרך, אני מלמדת טארוט, תקשור וטטיילינג. בקרוב נפתח קורס טטיילינג פרונטלי בנתניה. אם זה מעניין אותך, נשמע לך מסקרן, מוזמנת להסתכל למטה בתיאור של הסרטון, יש עוד פרטים. אנחנו מיד נתחיל בפריסה. חשוב לי לציין שלפריסות כלליות קחו רק את מה שרלוונטי אליכם, מה שלא פשוט תשאירו בצד. כמובן יש טיים קוד בתיאור הסרטון או בתגובה הראשונה אני אשים. אתם מוזמנות לקפוץ הישר לפריסה שלכם ולא לצפות בכל הסרטון. אז יאללה, בוא נתחיל. פריסה מספר 1. אז יש לנו פה את 5 מטבעות, 8 מטבעות ו8 חרבות. טוב, מה אני אגיד לכם? פריסה מספר 1, מי שבחר, זו פריסה לא פשוטה. יכול להיות פה באמת תחושה של קושי, איזושהי תחושה שדברים לא מסתדרים, דברים לא הולכים כפי שהייתם רוצים. יש פה איזושהי כאילו תחושה שכאילו חס וחלילה כן, אבל כאילו לא שכחו אתכם כזה. מה קורה? שכחו אותי, לא מתייחסים אליי, איפה אני? יש גם תחושה אולי גם של איזשהו חוסר אונים, כאילו קושי לעשות דברים, גם אם אתן יודעות מה אתן רוצות לעשות, יש איזשהו משהו שכביכול חוסם ומפריע. כאילו מרגיש לי שההצעה הכי טובה שאני יכולה לתת למי שבחרה פריסה מספר 1, קודם כל זה ניקוי אנרגטי. ממש, סליחה, אני הכי אוהבת לעשות מצבים כאלה, לוקחים מלח גס, חופן, הולכים למקלחת ובמקום סבון פשוט עושים על כל הגוף, בעיקר על האזורים פה של החזה והגב, וזה מנקה ומטהר אנרגטית. זה כאילו מחדש את האנרגיה, את ההילה שלכם, כן? יש לכל אחד מאיתנו הילה, שדה אנרגטי, ולפעמים הוא באמת מוצף ועמוס, וזה לא פלא, אנחנו עוברים במדינה שלנו, וואו. אז אני מצליחה להבין למה הפריסה הזאת מגיעה ככה והיא ככה קשה. חוץ מזה, כן, יש פה איזשהו מסר שהוא אומר יש מקום לעבודה, יש מקום לעבודה קשה. אם אתן מרגישות שאתן עובדות קשה מדי, זה חלק מהתהליך, זה בסדר, וזה יוביל אתכן לשלב הבא שלכן. זה יוציא אתכן דווקא מהמצב הזה, דווקא העבודה הקשה, דווקא לקום ולעשות ולהיות בעשייה. זה מה שיכול לעזור לכם לצאת מהמצב הזה, וזה בכל מצב ובכל סיטואציה, אם זה בזוגיות, אם זה בקריירה, בכל דבר שאתן מרגישות בו את התחושות הקשות האלה. אם תעשו ותתחילו ותצאו ותהיו בעשייה, לא משנה איזה, הדברים יתחילו להשתפר לכם. אפילו עולה לי המשפט כאילו fake it till you make it. תזייפי את זה עד שתצליחי להרגיש את זה. אז ממש כאילו, גם אם אין מוטיבציה, אני לא נוטה להגיד את זה, אבל כן, אפילו קצת בכוח לקום ולעשות, לספור 1, 2, 3 ולקום, זה ממש יוציא אתכן מהמצב התקוע הזה. בואו נדבר קצת על זוגיות. יכול להיות פה כמה מצבים כמובן, כמו תמיד. אז יש פה, קודם כל יכול להיות שיש פה בנות שהן כן בזוגיות, אבל יש קושי מאוד גדול בזוגיות. יש פה ריחוק, יש פה קורבנות, תחושה שגם שהוא שכח אותי, שאני לבד, וגם הוא מרגיש אותו דבר, את אותה תחושה. יש פה גם איזושהי, כאילו עולה לי גם משהו כמו שזה לא, קודם כל זה לא אופייני לכם, שככה זה מתנהל, זה לא קשור, כאילו מרגיש שאולי, לא יודעת, איזה שהן אנרגיות חיצוניות שמשפיעות על האנרגיה, על הזוגיות. אם זה עין הרע או כל מיני דברים כאלה, אנשים שכאילו מסתובבים מסביב ומפריעים
עושים איזה שהם, לא יודעת, תוכניות מסביבכם, אבל זה לא בהכרח. יש פה גם איזושהי תחושה שכאילו חוסר קרבה, קשה לשתף, קשה לדבר על הדברים, כאילו יש פה ממש ריחוק מאוד מאוד גדול. יש מצב שגם אחד מהצדדים מאוד עסוק בקריירה שלו ובעבודה, וזה גם יוצר אפילו עוד יותר ריחוק. אז זה ככה לזוגות שהם ביחסים. בנות שהם בנתק, כמובן יש פה קושי מאוד מאוד גדול, תחושה של אובדן, תחושה של קורבנות, שוב התחושה הזאת שאני לבד, בדידות מאוד מאוד גדולה. יש פה תחושה גם של חוסר אונים, תקיעות מאוד גדולה, שאני לא יודעת מה לעשות, אני לא יודעת איך להמשיך, אני לא יודעת איך להתקדם בלעדיו. קלף העבודה פה רלוונטי גם אלייך, זה מדבר פשוט על עבודה רגשית ופנימית שצריך לעשות. וזה מה שיעזור לצאת מהמצב התקוע הזה. בואו נפתח מהלכים רומנטיים ונראה איך אנחנו מרחיבות בכל מה שקשור לזוגיות. אוקיי, סבבה. אז בואו נראה, מי שבחר הפריסה מספר 1. אוקיי, מעניין, יש פה את הקלף של אהבה חדשה. אהבה חדשה, יש פה אדם חדש שרוצה להיכנס לחייך. אני מניחה שזה לבנות רווקות, אז אפילו עם התחושה שלך כאילו שכחו אותך, אז לא. זה רק מוכיח שיש פה איזשהו, חושבים עלייך מלמעלה, ויש פה איזשהו פוטנציאל, אפילו במצבנו, כן, להכיר. אופה, עף לי פה משהו. טוב, זה ממש, זה סופר מדויק. פיננסים וקריירה, זה ממש מתחבר לי לזה. לא דיברתי על זה, אבל יש מצב מאוד מאוד גדול. אנשים שכן נמצאים בזוגיות, שיש פה קשיים כלכליים. לא סתם זה 5 מטבעות ו8 מטבעות מגיעים פה, וגם הקלף פה שיוצא של פיננסים וקריירה, שמדבר על זה המצב הזוגי שלכם מושפע מהקריירה והפיננסים, ואין מה לעשות. בדרך כלל, כן, שהמצב הכלכלי הוא לא טוב, ובמיוחד במצבנו במדינה, אז זה גם משפיע על היחסים ועל הזוגיות. יש תחושה יותר עמוסה, תחושה שאין זמן להשקיע בדברים הרגשיים, צריך להתמקד בהישרדות, וזה מקשה על הזוגיות, זה מייצר תחושת עומס, וממש זה משפיע מאוד. מי שיכולה להתחבר לזה. יש מצב שגם אם את לבד, אז הנושא, הקריירה מאוד מאוד מעסיקה אותך, ואת קשה לך לחשוב בכלל על זוגיות. זה גם משהו. אוקיי, יש פה עוד מסר שמדבר על לעשות את המאמץ. אהבה גדולה שווה לקחת את הצעדים שאתם מודרכים לעשות. שנייה. אז באמת שווה לקחת את המאמץ, שווה לעשות את המאמץ, וזה מדבר על לעשות את הצעדים שאתם מודרכות לעשות בזוגיות. אז אם יש דברים שאתן חושבות לעשות אבל זה קשה לכן, אז המסר פה הוא כן ללכת על זה ולעשות. בואו נפתח מסרים מהטבע, פריסה מספר 1, נסכם ככה את הפריסה. אוקיי, טוב, מעניין. יש לנו פה את הקלף של השושלת, של הדורות שלכם. בעצם מעניין, אבל זה איכשהו מתחבר לי גם לילדים, למשפחה ולמה שאתן הולכות להשאיר אחריכן. אז כן, אני רואה פה גם איזושהי אנרגיה שמקושרת לפריון. גם אני כאילו חשה שהדברים שאתם עוברות עכשיו בזוגיות שלכם בעיקר ובכלל, הם כן דברים שאתם מכירות מהבית, אם זה קשיים כלכליים, אם זה תחושת עומס, אם זה תחושת הצפה. זה דברים שבאים בעצם מהדורות הקודמים, מאמא ואבא, מהמשפחה. כאילו זה משהו שאתן אולי התמודדתן איתו בעבר, וגם מה שקורה בזוגיות, יכול להיות שזו גם הזוגיות שראיתם בבית והיא משפיעה על מה שקורה אצלכם בזוגיות. גם אם את רווקה, זה משהו שכאילו זה לא התחיל מהיום, בוא נגיד ככה, וזה לא התחיל אצלך. אבל זה משהו שהרבה בשחזור גלגולים, אנחנו מדברים על זה
זה לא מתחיל אצלנו, זה לא מתחיל במקום שלנו, בגלגול הזה בעצם, זה מתחיל בגלגולים קודמים, וגם זה יכול להתחיל באמת אצל השושלת שלנו, וזה משהו שקיבלנו בירושה ב-DNA שלנו. אני אוציא ככה עוד מסר קלף מהטבע, שנסגור את הפריסה הזאת, ונראה. אוקיי, מדהים. ויש לנו פה את הקלף של קרקוע, של העץ, וזה, וואו, זה כל כך מתחבר לי, וגם מהבחינה הזאת של הנושא הכלכלי, שעלה פה כמה פעמים, ואולי גם איזה שהם פחדים וחששות, כן? אני לא דיברתי על זה כל כך, אבל 5 מטבעות בעיקר בהחלט מתמקד בפחדים וחששות, וגם 8 חרבות. אז העץ פה והקרקוע מאוד מאוד יעזור לכם להישאר בסנטר, לזכור שהכל קורה לטובה, לזכור שיש משהו יותר גדול, שיש תוכנית יותר גדולה לזה, וזה כן מראה קצת על כאילו על מקום כזה שיעזור לכם להתחבר לעצמכם, להתקרקע, ומתוך זה לנטרל חרדות ופחדים. אז אוקיי, אז זאת הייתה הפריסה שלכם. אני ממש ממש אשמח שתעדכנו אותי בתגובות איך התחברתם אליה ואם היא עזרה לכם. חוץ מזה, כמובן לפריסות אישיות, זה מעניין אתכן, אתן רוצות הכוונה יותר מדויקת אליכן ולמצב שלכן, מוזמנות לכתוב לי, יש למטה בתיאור של הסרטון את הוואטסאפ שלי. זהו, שיהיה שבוע טוב והרבה הרבה ברכה והצלחה, ונתראה. ביי. פריסה מספר 2.
אוקיי, אז יש לנו את הכהנת הגדולה מצד אחד, מצד שני יש לנו את הקיסרית, ובאמצע את 3 מטות. טוב, זו פריסה ממש מעניינת, יש פה את 3, 3, 2, מבחינת המספרים, אז זה די מגניב. חוץ מזה, הכהנת הגדולה והקיסרית הן מאוד מאוד קשורות אחת לשנייה, כך שזו פריסה מאוד מאוד טובה ומעניינת. כל הפריסות טובות כמובן, אבל כיף לי להסתכל עליה ולפרש אותה בשבילכם, מי שבחרה פריסה מספר 2. אז טוב, אז פריסה מספר 2 יש פה חדשות משמחות, יש פה איזושהי החלטה או עשייה שחיכיתן לה הרבה זמן, ואתן כן יוצאות ומתחילות לצעוד בה. כן, יש פה את הקיסרית, שהיא יכולה באיזשהו מקום לסמל את זה שאתן, קודם כל הדבר הזה וההחלטה הזאת יכולה להביא המון המון שפע לחייכם, ולמקם אתכם במצב מאוד מאוד גבוה מבחינת הערך העצמי שלכם. אבל מה שאני רואה פה זה איזושהי תחושה או הזהרה, או טוב, הזהרה זה לא המילה הנכונה, אבל איזושהי כאילו, בוא נגיד מסר כזה שאומר לכם שכן, יש פה מקום שאתן עלולות לפספס את ההזדמנות הזאת, שאתן עלולות לא לראות אותה, את הדבר הזה, את ההזדמנות הזאת שמחכה לכן. וכן, מדובר פה על יכולת לקבל. זה מאוד מאוד חוזר פה בשתי הדמויות הנשיות האלה. לפתח את היכולת לקבל שלכן, ועל ידי כך תוכלו לראות את ההזדמנות הזאת שמחכה לכם. כמובן יש פה עבודה על אנרגיה נשית, בהחלט השבוע הקרוב, בכל מה שקשור לזוגיות. יכול להיות שיש פה דברים שעדיין אתן לא רואות עד הסוף. שוב, זה ההזדמנויות האלה וההתקדמות הזאת, יכול להיות שזה אפילו לא נראה לכם באופק, אבל בעזרת השם, השבוע הקרוב, אם תעשו עבודה על היכולת שלכם לקבל ולהעריך את עצמכם, אתן בהחלט תראו את ההזדמנויות האלה. דברים מתחילים להיפתח, דברים מתחילים לצאת לאור, אתן מתחילות לראות את האמת ולראות דברים שאולי לא ראיתם קודם, וזה ממש ממש משמח. בנות רווקות, יש פה בהחלט פוטנציאל לזוגיות, בהחלט פוטנציאל, תזכרו שאמרתי פוטנציאל, כמובן פריסה כללית, ליצירת קשר, נתקים, ממש ממש אני רואה את זה, אנשים שיכולים לחזור מהעבר. בואו נפתח קצת מלאכים רומנטיים ונראה מה עוד יוצא לנו. פריסה מספר 2. אוקיי, יש לנו פה את שווה לחכות. שווה לחכות, יש לנו את התזמון האלוהי שפועל בחיים שלך, אז גם עם דברים זה מה שאמרתי גם, שדברים שנראים לך אולי תקועים, ודברים שהיו נראים לך תקועים, ודברים שנראו לך שלא מתקדמים לשום מקום, יש להם השבוע פוטנציאל בתזמון האלוהי להיפתח ולצאת לאור. אז זה מדהים, בוא נראה מה עוד, וכמובן זה גם קשור בהחלט לזוגיות, אז גם המסר הזה, בוא נראה. אוקיי, טוב, יש לנו פה את הקלף של משיכה, וכמה שהוא מתחבר עם קלף הקיסרית, שזה מהמם. אז הקלף של משיכה מדבר על זה שאת מושכת יותר כשאת נהנית מהרגע במלואו, וזה כמובן סופר מתחבר לקלף הקיסרית. תראו איך היא נהנית, תראו איך היא מבסוטה, נהנית מעצמה, מהשפע שסביבה, אז בהחלט זה הרבה הרבה יותר מושך, ולגמרי דיברתי על זה שככל שתצליחי להיפתח ולעבוד על הערכה עצמית שלך, ועל היכולת שלך להירגע בתוך המקום הזה, הערכה עצמית והנשיות שלך, אז את בהחלט תמשכי לחייך יותר הזדמנויות. ויצא לנו פה את הקלף הזה שהוא מדבר על לתת הזדמנות למערכת היחסים שלך,
תעבדי על מערכת היחסים. אז בנות שהן במערכות יחסים מתקדמות ויש לחוות איזשהו קושי, זה בהחלט מסר שמדבר על לעבוד בתוך מערכת היחסים, על מערכת היחסים, ולא לוותר, לא לעשות החלטות פזיזות. יש פה ממש הצעה כזאת. אופה, רגע, איפה זה היה? טוב, לא יודעת, בואו ננסה שוב. בואו נראה מסר מהטבע למי שבחרה פריסה מספר 2. אוקיי, וואו, זה כזה מדויק וכזה חזק. יש פה את הקלף של טקס וזימון, וזה סופר מתחבר לי עם הקלף הזה שיצא קודם, שווה לחכות, וגם עם הקיסרית והכהנת הגדולה, שהן סופר מתחברות לאנרגיה הזאת של להביא לחייכן משהו שאתן רוצות, שאתן מחפשות הרבה זמן, שאתן מחכות לו הרבה זמן. וזה מה שדיברתי עליו גם בהתחלה, ואמרתי לכם שיש פה, גם אם זה לא נראה לכם שזה הולך להגיע, יש פה ממש ממש פוטנציאל שזה קרוב. אז שווה לעשות את הזימון הזה, את המהלך הזה, ולראות איך אתן מביאות לחייכן את הדבר שאתן רוצות. כמובן זה להעלות את התדר שלכם, זה להעלות את האנרגיה שלכם, ויש פה כזה סוג של טקס שהיא עושה, להבין שזה ממש ממש קרוב, זה ממש קרוב, והאנרגיה הזאת היא סופר קרובה. כמובן גם הקיסרית והכהנת הגדולה הן יכולות לזמן את הדברים האלה אליהן, למגנט את הדברים האלה אליהן באנרגיה הנשית שלהן כמובן. ומה שעוד רציתי להגיד זה שדיברתי על זה בהתחלה, שבהחלט צריך לעבוד על היכולת קבלה והערכה עצמית, וזה מה שמביא אליכן וממגנט אליכן את הדברים וההזדמנויות האלה שאתן רוצות. מדהים איך זה הכל התחבר לאחד. אז שתפו אותי בתגובות, ממש ממש חשוב לי לשמוע אתכן. תכתבו לי למטה מה לקחתם מהפריסה הזאת. חוץ מזה כמובן לפריסות אישיות, לייעוץ, הכוונה, טיפולים, הסרת חסימות אנרגטיות, מוזמנות לכתוב לי. יש למטה את הוואטסאפ שלי. וזהו, תעשו לייק לסרטון, הרשמה למנוי, שתפו עם חברה, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי. פריסה מספר 3. טוב, אז פריסה מספר 3, יש לנו פה את קלף המוות, את אביר החרבות ואת שני מטות. וואו, שימו לב איך שני הסוסים האלה כמעט מתנגשים אחד בשני. מעניין לראות. את שני מטות, איך הם עומדים פה. טוב, מעניין. אוקיי, אז קודם כל, בתור התחלה יש לנו פה את קלף המוות במרכז, שהוא מדבר על התחדשות אנרגטית, על איזושהי תקופה שדברים מתחילים מחדש. יש הרבה דברים אולי שכן אתם מרגישות שיוצאים מחייכן, שאתם מרגישות שדברים מתחילים בוא נגיד להגיע לסיום, אתן מתחילות למצות אולי דברים, ויש פה איזושהי תחושה של כאילו יאללה, בא לי להתקדם. אני כן יכולה להגיד שלמרות התחושות האלה, כאילו מרגיש לי שאתן עדיין לא פסיביות אל התחושות האלה, אתן עדיין לא פועלות כתגובה לתחושות האלה של המיצוי ושל יאללה בוא נתקדם. יכול להיות שאתן קצת דוחות את זה, קצת לא כאילו מתעלמות מזה אולי. כן, אני רוצה להגיד שהדברים האלה יקרו בלאו הכי, כן, מה שמגיע למיצוי, בדרך כלל כשיוצא פה קלף המוות, אז הוא מעצמו ישתחרר מכן. כמובן אבל שיש פה קריאה מאוד מאוד חזקה עבורכן, לצאת ולפתוח אופקים, לצאת ולראות דברים חדשים, ללכת למקומות שאתן לא הולכות אליהם בדרך כלל, גם פיזית וגם רגשית, אינטלקטואלית, שכלית, לא יודעת, כל דבר שהוא. כן, יש פה קלף שמייעץ גם
ללכת ללימודים חדשים, להכיר אנשים חדשים, לצאת לאיזשהו טיול, לאיזשהו מסע. כל הדבר הזה מאוד מאוד יעזור לכם ויקדם אתכם בשלב הזה של הקלף הזה של המוות, בתהליך הזה, שהוא יכול להיות הרבה פעמים באמת בכלל לא פשוט, ויכול לאמת עם הרבה סיטואציות לא פשוטות וקשות, לפעמים להכלה. כן, הדבר הזה, הפתיחה הזאת והאופקים החדשים יעזרו לכם להתמודד עם זה יותר טוב, יעזרו לכם לראות את הדברים בצורה שונה, להבין את הדברים החשובים, לקחת משם את הדברים החשובים, כדי שתוכלו לעשות את זה, איך אני אגיד, את המעבר הזה בצורה הכי טובה והכי יעילה שאפשרית עבורכן. כמובן יש פה גם את קלף אביר החרבות, שהוא גם מדבר על איזושהי עשייה ותנועה לעבר דברים שאתם כן רוצות להגשים. מעניין, מבחינה זוגית אני יכולה לראות, קודם כל אני יכולה לראות שני דברים. לגבי בנות שהן רווקות, כמובן יש פה קריאה לצאת ולעשות דברים שאתן לא עושות בדרך כלל, כמו שאמרתי, אולי אפליקציות חדשות, כן, אנחנו רואות פה שהוא מחזיק את כדור הארץ, אז תמיד זה מתחבר לאינטרנט, למסעות חדשים, מקומות חדשים, ריטריטים, מקומות שאתם בדרך כלל לא הולכות אליהם, וזה זמן טוב לנסות ולצאת מהשגרה שלכם, ויש שם בהחלט פוטנציאל להכיר איזשהו בחור חמוד, אביר חמוד, ולעבור את השלב הזה שלכן מרווקות לנשים שהן בזוגיות. אבל כן אתן צריכות לעשות ולפעול בשביל כמובן לפגוש אותו. בנות שהן בנתק או בזוגיות קיימת, בואו נתחיל עם, האמת שזה פחות או יותר אותו דבר, אבל בנות שהן בנתק, כמובן שאני רואה פה גבר שהוא באיזשהו סרט אחר. כן, יש פה, בגלל שזה קלף המוות, פוטנציאל להתחדשות של הקשר. גם אם לא פיזית, אז בהחלט אנרגטית. כאילו איזשהו מעבר לשלב נוסף של הקשר מבחינה אנרגטית. מרגיש לי, אנחנו תכף נפתח מלאכים רומנטיים והם קצת אבל תכף נדבר על זה יותר לעומק. בנות שהן כבר בזוגיות, יש פה מסר מאוד מאוד חזק לעשות איזשהו זמן ביחד, לצאת לאיזושהי הרפתקה משותפת, לעשות איזה משהו ביחד שלא עשיתם עדיין, ממש ככה להתחבר באיזשהו משהו מיוחד שלא עשיתם עדיין, לצאת לאיזה מקום מיוחד, איזה מסעדה שלא הייתם בה, כזה לבלות זמן איכות ביחד. בואו נראה מה המלאכים הרומנטיים מוסיפים לנו פה לפריסה. אוקיי, טוב, יש פה את הקלף של הנתק, שזה גם יכול להיות מאיזשהו כיוון אחר, שיש פה זמן בנפרד אחד מהשני, וזה גם לצערי גם יכול להיות, כי זה גם קשור לנו לקלף המוות, שלפעמים יש גם בתהליך הזה של קלף המוות יחסים שסיימו את תפקידם בחיים שלכם, ואז הם מתחילים למות, אז בהחלט זה יכול להתחבר, הקלף הזה של הנתק. בואו נראה מה עוד. שוב, זה לא רלוונטי לכולן, זה רלוונטי לחלקכן. מי שמרגישה את זה כבר יודעת את זה, אז אני לא מחדשת לכן. יש פה, וואו, יש פה גם את הקלף של האשליה. בעצם מישהו לובש פה מסכה ולא מספר את כל האמת על הקשר. שוב, זה כללי. מי שחושדת ויודעת על מה אני מדברת, אז כנראה זה מיועד אלייך. מי שלא, אז אל תיקחו את זה, כי זה לא שלכן. מה עוד? בואו נראה. אוקיי, יש פה גם מסר לבנות רווקות. אני חושבת שזה גם לא רק לרווקות, זה גם לבנות שהן בנתק. לזמן את הסולמייט שלך. רק שנייה.
אז לזמן אותו אל חייך, בעצם התפילות שלך, הדמיון שלך מאפשר ומביא אותו אלייך, מביא אתכם כאילו להיות ביחד, סליחה. אז בהחלט זה מסר כזה שמדבר על אמונה ועל כאילו לזמן, לקרוא, להתפלל. דיברתי על זה קצת גם קודם לבנות רווקות, שכן יש פה את המקום הזה שהוא מבקש מכן לצאת לאיזה שהם מסעות חדשים, איזה שהם מקומות חדשים שלא הייתם בהם, וזה מה שיביא את הבן זוג הזה ויעשה את הטרנספורמציה של קלף המוות. חוץ מזה רציתי להגיד לבנות שהן בנתק, שיש פה איזושהי תקופה כזאת שהיא תקופת מעבר, שבהחלט העבודה הזאת של להרים את התדר שלך, לדמיין וכולי, כן יכולה להביא אותו יותר קרוב אלייך. בואו נראה מסרים מהטבע, מה הם יוסיפו לנו. אוקיי, מדהים. איזה מסר כיפי, במיוחד למה שראיתי קודם. אז קלף של החגיגה, ריקוד, וזה ממש מתחבר לי, כי קלף המוות לפעמים הוא יכול להיות לא פשוט, אבל הוא כן תהליך כיפי. אז בסופו של דבר, כן? כי משתחררים הרבה דברים שאנחנו לא צריכות, ואז יש תחושת הקלה, זה כמו לזרוק בגדים מהארון, שאנחנו כבר לא לובשות. אז זה ממש כזה, ובסוף יש באמת הקלה. אז כן חשוב לזכור את זה, שיש לזה איזושהי מטרה נעלה יותר, אז תרקדו את כאילו תשמחו על כל דבר שמשתחרר. יש פה מסר שמדבר על חגיגה, על שמחה, אז כל דבר שמשתחרר פשוט לתת לו באהבה להשתחרר, לשמוח על זה, להגיד תודה. וזהו, זה המסר שלכם לשבוע הקרוב. כמובן שתפו אותי בתגובות, תעשו לייק לסרטון, הרשמה למנוי אם אתן עוד לא מנויות. אני ממש אשמח לשמוע מה לקחתם מהפריסה הזאת, אז תכתבו לי פה בתגובות. אם אתן מרגישות שלא קיבלתן כל התשובות שרציתם בפריסה הזאת, כנראה שאתן זקוקות לפריסה אישית. אם אתן רוצות לקבל יותר בהירות, הסרת חסמים אנרגטיים, להבין יותר טוב מה קורה לך, איפה את עומדת, לשאול את השאלות שאת רוצה. יש למטה בתיאור של הסרטון פרטים על ייעוץ אישי, ומוזמנת לכתוב לי. נתראה בסרטונים הבאים. ביי.